יושב ראש האיגוד, תל אביב, רוצה לומר מספרים. שבת שלום, ממש כל הזמן נקרא, ורציתי להגיד לכם שכולנו חולים במחלה הזאת, שיש לנו שבת נעשה פה. אני רוצה להגיד קודם תודה לרובן, שעשה את השילוב הזה, לקרוא ארגנטינה, המאמן, כמובן, המאמן ארגנטינה, יש לי פשוט לא ברגיל, אבל רובן תרגם, תודה לו. לא צריך לראות את זה טבעי שהוא במסגרת העשרה ימים שהוא פה, כל השישי שבת נגיע לפה, אז בהחלט תודה ותכף לראות אתכם ואתם אומרים, נביא תוצאות על המגרש, זה הכי חשוב. תודה ובהצלחה. תודה טל. אנחנו ממשיכים עם שיפור יכולת גופנית לגילאים שונים. נמצא איתנו אלחנן ביטן, מאמן הכושר של הפועל ראשון לציון בכדוריד, מכבי ראשון לציון בכדורסל, ואני חושב שאני מפספס הרבה, למה עובד עם כמעט כל גוף בארץ, והרבה מאוד הכשרות בארצות הברית, גם הגישה שלו הרבה באה גם מהכיוון הזה, אני אגיד לו מה להציג את עצמו ולהמשיך לדבר. בוקר טוב לכולם, באמת שמי אלחנן ביטן, מי שלא מכיר. מאמן כושר במכבי ראשון, כמו שראובן אמר, בעברי, אני לא מגיע מענפי הכדור, הייתי בג'ודוקה עד גיל 20, סיימתי את השירות הצבאי שלי ביחידה לוחמת, נפצעתי, עברתי לשחק פוטבול אמריקאי אחרי שחזרתי מארצות הברית, כך שהספורט הקבוצתי לא עזר לי. במקביל לשירות שלי בארצות הברית למדתי בקולומביה ומשם התמקדתי בעבודה עם ספורטאים וכל השאר היסטוריה. אימנתי במכבי ראשון, הגעתי לכדוריד בזכות צער פרנקל שיושב פה ביציע ונוסף לעבודה שלי עם הקבוצה הבוגרת של מכבי ראשון ניהלתי את הקטע של הבנייה הגופנית שם בשבע השנים האחרונות. כך שהנושא שאני רוצה להתמקד אליו היום דווקא קשור לחלק השני, לחלק של העבודה שלי עם ספורטאים צעירים ולאו דווקא ספורטאים מקצוענים. באימון שראינו פה מקודם, בלטו מאוד, כאילו הייתי ישבתי פה ביציע, שמעתי את ההרצאות אתמול, שמעתי את ההרצאות היום, המון קולות נשמעו על איך זה שאין לנו אתלטים. איך זה שאנחנו לא מצליחים לייצר שחקנים ברמה אתלטית כל כך גבוהה. הרי כל מאמן רוצה שיהיה לו שחקן, שניים, שלושה, ארבעה אתלטים, זה נותן לו יתרון מאוד גדול במשחק. והסיבה היא, אחת הסיבות היא, שהדרך שאנחנו מטפלים בילדים מגיל צעיר היא קצת לקויה, אוקיי? זה לא רק בישראל, כי יש לנו מניעה להלקות את עצמנו על קטע שבו אנחנו כביכול עושים דברים לא בסדר, זה בכלל בעולם, גם בארצות הברית היום. רוב המאמנים בהיי סקול ובקולג'ים מדברים על זה שמגיעים אליהם ספורטאים שהרמה שלהם לא מספיק טובה. ולמה זה קורה? כי בעולם הטכנולוגי של היום, כמות הפעילות הגופנית שילד ממוצע עושה, יש פה מישהו שיודע כמה היא? מעבר לכדוריד, כדורסל. בדקו מספר. כמה? לא, בזמן. 20 דקות. קרוב. 12. הזמן הממוצע שילד ממוצע בישראל עושה פעילות ספורטיבית, גופנית, היא 15 דקות ביום. זה הכל. זה כל מה שילד עושה אם הוא לא משחק באיזושהי אגודת ספורט. סתם לצורך השוואה, בעולם הישן, או בשכונות שהן טיפה יותר קשות, ילד ממוצע עושה פעילות בערך 4 שעות ביום. ברור לכם שמהנקודה הזאת שאנשים משכונות מצוקה וכאלה יהיו יותר אתלטים, יותר תנועתיים ויותר טובים משחקנים שמשקיעים 15 דקות. כי זה יפה פשוט, הטוב שלהם יותר יעיל, הם לומדים להבין אותו יותר ביעילות, הם משתמשים בו יותר פעמים. ופה מתחילה הבעיה שלנו בתור מאמני בנייה גופנית. אני בכוונה קורא לזה מאמן בנייה גופנית ולא מאמן כושר, כי בקונוטציה של מאמן כושר זה רק להעריך אנשים לפעמים למגרש. ואני בתור התפקיד שלי, בתור מאמן בנייה גופנית, צריך להביא את השחקן או הילד מנקודה...
שבה הוא לא יכול לבצע משימות פשוטות, למצב שהוא עולה על המגרש בגמר הפלייאוף ומנצח את המשחק. זה השאיפה שלי בתור מאמן בני הגופני. על כל ההיבטים של זה, וקשור ליכולת הגמישות שלו, ליכולת המהירות שלו, זמן התגובה שלו, ובענף כמו כדוריד גם היכולת האגרסיביות שלו. מי מכם שעובד עם ספורטאים צעירים יכול היום לראות שכאילו מי שמגע או קונטקט בין אחד לשני, כאילו בכוונה, נפגש בקונטקט כאילו ברמה היותר אלימה שלו, הוא משהו שילדים בורחים ממנו. כל אחד היום שומר על המרחב האישי שלו ומפחד לגעת בחבר שלו או שיגעו בו, וככה אי אפשר לבוא ספורטאים בענף שאמור לייצר מגע כל הזמן, בין אם בהתקפה או בין אם בהגנה. אם אני שחקן שמפחד ממגע, לא משנה כמה טוב אני אהיה, אם אני רואה מגן גבוה או חזק ממני, אני מפחד להיכנס בו. שזה גם עניין של מאמן בנייה גופנית טוב, שזה מה שהוא צריך לעשות. יש בעיה קשה בספורט העולמי בכלל, בישראלי בפרט, היא של נשירה. כמות הילדים שמגיעים אליכם היום למחלקות נוער תפחת מדי שנה בשנה בצורה משמעותית. לקבוצה הבוגרת של אותה קבוצה יגיעו שניים, שלושה או ארבעה אנשים ראויים. ארבעה שחקנים שאתם יכולים להגיד וואו, הצלחתי להוציא משהו, וגם לרובם, סלחו לי עוד פעם, זה תהיה על מה שהוצגה פה מקודם. כי השחקנים האלה היום שייסעו לגרמניה בשביל לקבל יסודות כבר איבדו את החוץ שלהם. הם היו צריכים לעשות את זה 10 שנים קודם כדי להגיע למצב שהם נבחרת ראויה לשחק ברמות הגבוהות. עכשיו, למה יש נשירה כזאת גבוהה? קדימה, אתם אנשי השאלה, ספרו לי, למה יש נשירה כזאת גבוהה? כן? מישהו? אוקיי, אז הנשירה הגבוהה נובעת מכמה גורמים. אחד מהם, מזה שאנחנו המאמנים מתייחסים לילדים כאילו הם בוגרים צעירים. כל מאמן היום יכול להיכנס ליוטיוב, להוריד יופי של דרילים ולאמן בהם ילדים בלי להבין בכלל מה הדריל הזה רוצה לעשות. בלי להבין להם למה הם עושים אותו, איך הם עושים אותו, ואם הוא טוב או רע. כל מאמן, כאילו כמה מאמנים פה משחקים עם מאמן כושר. כאילו לכמה מהאגודות בכלל יש מאמן כושר בקבוצה, מאמן מיד גופנית, סליחה. לא הרבה, נכון? כי אגודות מעדיפות להשקיע בדברים אחרים מאשר להשקיע באיזה בנייה גופנית ראוי. אז אוספים מישהו מחדר כושר כזה או מחדר כושר אחר בלי איזושהי הבנה באמת מה המשחק הזה דורש. דבר שלישי, לחץ. אנחנו שמים המון לחץ על הילדים, המון. ילד עולה לכיתה ח', הולך למשחק, ליגה פשוט, כולם לחוצים, ההנהלה לחוצה, המאמן לחוץ, ההורים שלו מבחוץ לחוצים, כולם רוצים שהוא כבר יהיה סטאר בכיתה ח', במקום להבין שתהליך בנייה של שחקן זה משהו שלוקח זמן, הוא נכנע מטבח על גבי טבח. לא סתם הנבחרות הישראליות בענפי הכדור השונות כמו כדורסל, כדורגל, יכולות להגיע לאיזה שהם הישגים בגילאים מוקדמים ונעלמים בגילאים מאוחרים יותר. כי אנחנו רוצים את ההישגיות כאן ועכשיו, אין לנו את הסבלנות לחכות, לבנות איזה נדבך על גבי נדבך, להביא את זה למצב שאני מתמקצע במשהו ורק אז עובר הלאה. בהקשר הנוסף הזה שדיברתי עליו של ההורים, אני גר כרוב השנים בראשון, יום שישי בצהריים כולכם לפני המשחקי כדורגל של מכבי ראשון יכולים להגיע למתחם בחוץ, לראות את כמות הילדים שההורים שלהם מכריחים אותם לבוא ולעשות אימונים אישיים בענף ספורט שלהם. כי כולם היום כבר בקצ"ל רוצה להיות הכי טוב, הוא חושב שאם הוא יהיה הכי טוב בקצ"ל היום הוא יהיה גם הכי טוב עוד 20 שנה. אז תנו לי לספר לכם שעוד רוב האנשים שהיום ישבו בילדים שלהם בגיל צעיר במאמנים האישיים וכאלה, הם אלה שיובילו לו את המחים האלה לפרישה מוקדמת מהענף ספורט הזה. כי השחקן, כי הילד, ממצה את הפוטנציאל, ממצה
תחושת סיפוק שלו מאוד מהר. כבר לא כיף לו, הוא כאילו שבע. ודבר אחרון, שהוא מאוד מאוד משמעותי, ורובנו חוטאים בו, הוא התמקצעות מוקדמת מדי של הילדים. מה אתה אומר? אתה אומר שאנחנו מכיתה, אתמול הייתי פה באימון של בני, שדרך אגב מאוד נהניתי בני מהאימון שהעברת, כולל ההכנה הגופנית והכל. ואחת ההערות מהיציע הייתה, למה אני לא מגיע בכדור? זה אימון גומיות או שזה אימון כדוריד? שתבינו, זאת התפוצה הרווחת. ככה אנשים רואים את הענף ספורט שלהם. אם ילד מגיע אליי לאימון אישי בכדורסל, והוא לא מקרר 400 פעם באימון, או עולה 20 לימים לכל יד, אז הוא לא עשה אימון אתלטיקה, מבחינתם אני מאמן אתלטיקה גרוע, מאמן מיד גופנית גרוע. בסופו של דבר, הדברים הקטנים האלה גורמים להמון פציעות. מי שיודע בכמה אחוזים, שחקן שהתחיל להתמקצע בענף ספורט הספציפי שלו, לא רק כדוריד, כדורסל, כדורגל, כדורעף, וכמה אחוזים הוא יהיה יותר פציע בגילאים יותר מבוגרים? 30 אמרו פה? ולד יש הערכה? מעל 50, 58 אחוזים. זה המון. כל אחד מכם שיסתכל על עצמו, ילך טיפה אחורה בזמן, ויחשוב על עצמו בתור ילד, שעובר פציעה קשה, ואם הוא רוצה לחזור לאותו מקום שפצע אותו. אצל מרבית הילדים בדור של היום זה לא יקרה. אם אני היום פצעתי שחקן שלי, או שחקן שלי נפצע וגמר את העונה, שנה הבאה הוא הסיכויים שאני לא אראה אותו, והענף לא אראה אותו. קשה מאוד להפעיל לילדים האלה את האמון, במקום שיש לו גם המון גירויים אחרים. לכן, מה שאני אציג היום, וסליחה על ההקדמה הארוכה שבה דיברתי, זה היה חשוב לי, אוקיי? אני אראה לכם מספר דברים, מספר תרגילים, שבהם אני משתמש בדרך כלל לעבוד עם ספורטאים, ברמות השונות, אוקיי? חלקם מתאימים גם לאימוני בוגרים בשלב מאוחר יותר, אפשר להוסיף עליהם דרגות קושי משתנות, אוקיי? אבל לי, ברמה האישית בלי להיכן, הכי חשוב כרגע, אוקיי? שתבינו למה אתם עושים את הדברים האלה. אני אסביר לפני כל תרגיל מה אני מרוויח, מה אני רוצה, מהם האלמנטים הגופניים שעליהם אני רוצה לעבוד ולחדד במהלך המשחק. ואני בכוונה אומר משחק, כי רוב הדברים שמסודרים פה הם יותר אלמנטים משחקיים מאשר באמת טכניקה פיור. אוקיי? ואשמח אם בסוף ההרצאה שלי שאלו שאלות או תוך כדי בשמחה. אוקיי? אז נתחיל עכשיו עם הילדים, בואו בואו. בואו, תקחו כדור אחד. הנה, אנחנו נתחיל את תהליך החימום. אוקיי? מה שאני רוצה שיקרה כרגע, אתם מפקדים בשטח הזה, בין הגורמים שלי, אוקיי? בתוך הריבוע הזה, מתחילים להימסר ביניכם. אף אחד לא עומד, אוקיי? מתמסרים ביניכם, קדימה בתנועה, כולם בתנועה. קדימה, סתם, עודד, זה הכל מפליף. בא, תהיה כדור. תסתכלו במרחב, לא להתנגד בחדרים שלכם, לקרוא את הכדור אחד לשני. תכף אני אשנה אותו מעט. הרעיון הוא להתמצאות במרחב על שטח קטן, מסירות מדויקות על שטח קטן. שם אתם עשינו משחקים עם מסירה שלא הגיעה ליעד שלה. יופי, עכשיו מה שאני רוצה, תמשיכו לעבוד. מצוין, זה כמו שעושים שיקרה. שימו לב שהילדים של היום לא מסוגלים לקבל הנחיה תוך כדי שהם משחקים. איך אני בתור מאמן של כדוריד יכול לדאוג לשחקן שלי משהו אם הוא לא מנסה לעצור את הכל, לקבל ממני כדור ורק אז להמשיך את התנועה שלו? ולא עובד. צריך להפעיל את הילדים תוך כדי תנועה לקבל לאור הנחיות. מה שאני רוצה עכשיו שיקרה, תקשיב, אני זוכר. כל מי שקיבל כדור רק במרכז, בעוד עבר הרכב הלבן פה, אוקיי? קיבלתי כדור.
הכדור רק בברכיים החווה. כולכם מפתימים איתי שזה אלמנטים פשוטים. אין פה שום חידוש גאוני, אוקיי? הילדים עדיין מפתים את הברכיים החווה שבמקום שהם יעמדו בתורים ויעשו, או עקבים לישבן, שזה טכניקה פריצה בסיסית, ועדיין בתוך כדי המשחק. מי שעכשיו נושא את הכדור מוגיע ברקמה ועד ממשיך. כמו שמעיון את זה שהוא יגיע כמה שיותר מהר למשחק עצמו,
שאני אוהב הרבה זמן יקר מהאימון שלי, כי יחידות אימון בישראל זה דבר קשה, גם בכדורסל. אז אני מדלג על השלב הזה, שהוא יסתדר, שהוא יעשה מה שהוא רוצה. אבל אם אני לא מלמד את הילדים לעשות את ההכנה הגופנית הראויה, אחד הדברים שזה יוביל, זה יוביל לפציעות. דיברנו על זה שפציעות זה אחד הגורמי הנטישה הכי גבוהים. בעצם אני יוריד אפילו ברגל פעמיים. אחד, השחקן שלי לא באמת מוכן לאימון. דבר שני, אני מגביר את השלב של הפרישה שלו, את הסיכוי שלו לפרישה. מה שאני רוצה עכשיו שנעשה, אנחנו באים לפה. תדור בזוגות, צד אחד פה, צד שני שם. קדימה, אחד מהשני, יש פה בקנטה בשקית, כדור הצל, אחד עומד מפה, שימו את הכדור בייס מעל הכדור. מי שנדור שיהיה בצד. שימו את הכדורים פה, ותעמדו בשני הצדדים של הקונוסים. פה. וגם מי עבד פה? בשנייה פה. תעמדו אחד במקום השני, יופי. מודה באשמה, זה לא תרגיל שלי מן הסתם, זה תרגיל שפורסם בכל מקום מהאימון של ארסנל, אוקיי? וראיתי לא מעט מאמני כושר שראו אותו והשתמשו בו, אבל בואו נחכה להבין בעצם מה הוא אומר ומה הוא רוצה לגרום לנו לעשות, אוקיי? אני יושב טיפה יותר נמוך עם הברכיים, יושב ומוכן, ידיים מאחורי הגב, אוקיי? הרבה ברכיים, תודה. א', אני מלמד את השחקנים שכדי להיות מוכן ודרוך לכל מה שקורה במשחק, הם מוכנים עם הרגליים, לא משנה אם הוא יוצא ימין, שמאל, הם נשארים במהלך הזה, הרווחתי את זה, אוקיי? עובד ברכיים, חזר להסתכל על החברים שלכם. כשאני אגיד, אתם תצאו הכי מהר שאתם יכולים, תנסו לקחת את הכדור, אוקיי? ברור שעם העיניים, עם העיניים, פחות. מוכנים? את הכדור, לא את הכיפה, לקחת את הכדור. מה זה דורש מהם? זה דורש מהם למצוא במרחב, אתה יודע איפה הם שמים את היד שלהם בכל רגע נתון. אני עובד על מהירות התגובה שלהם. הקשר בין המוח ליד. עצרו, שחררו. עכשיו אני טיפה אקשה את התפקיד, אוקיי? הידיים הם מאחורי הגב. ישבן נמוך. כשאני אגיד איבר בגוף, אתם נוגעים בו עם הידיים. אמרתי ראש, הידיים הופכות להיות על הראש. אמרתי ידיים מאחורי הגב, ידיים על הגב, בטן, בטן, אוקיי? וכשאמרתי יד, לקחתי את הכדור. אוקיי, גם אחרי שנייה אדמה, כי ידיים נראים לי עמודים קצת. ראש, כולם ידיים על הראש. יופי, בסדר? גב, בטן, יופי. עכשיו מה עושה את זה טיפה יותר מהר, כמו שאתה אמור לממציאות? ראש, בטן, ברכיים, פעם אחרונה. ראש, ברכיים, עקב, ברכיים, ראש, בטן, ראש. יופי, תודה לכם. שימו לב, בתרגיל האחרון מה שתרגלתי והוספתי אותו היה הקטע של העקבים. ברגע שאני מאמן שחקן להיות יותר נמוך, אני משפר את תנועת הטווחי תנועה שלו, גם אם הוא לא חושב על זה. אם אני אגיד לו לעשות עכשיו לימון נתיחות ויגיד לו בוא תשב פה בדיפ סקווט, שעה וחצי בדיפ סקווט, מה שהרבה מאוד מאמנים אחרים שהגיעו מחדרי הכושר עושים, כי זה פותח את מפרק הירך, אז את זה הרווחתי בצורה של משחק. כי אם עכשיו הייתי אומר להם, בוא נעשה את זה שוב, עקבי, ואני אחכה עם הקריאה שלי ראש למעלה, ואשאיר ראש למעלה, זה חשוב, על הגב של החגול, ואשאיר את הראש למעלה, תחנה את הרוח. ראש, שימו לב שעדיין רובם נשארים נמוך, אני עדיין מרוויח את הקטע של עבודת הגן שלהם. ברכיים, ראש, לשחרר. אוקיי? ושוב, שימו לב, האלמנט שמאוד מופיע איתם כל פעם, פעם אחרי פעם, הוא אלמנט של חיוך. ראיתם בפעם הראשונה שהם לקחו את הכדור? מי שניצח מחייך, מי שהפסיד קצת מתבהק, אבל עדיין מבין שזה בכיף שלו. ובשום שלב שלו לא הסברתי להם שהם צריכים לעבוד על מפרק הירך, שהם צריכים לעשות תנועה כזאת, שהם צריכים להושיט את היד בצורה מהירה. אנחנו נהיה עם אותם תוגות עכשיו שיהיה איתם בקליפים איתם, יהיו באותם תוגות בכדורי יד. Thank you.
שמח שאם הייתי אומר להם עכשיו לשכב פה בשורה, לשכב פה, מולי, כולם היו שוכבים בשורה. אין להם את היכולת לחשוב טיפה יותר יצירתי. לכן התרגילים האלה אמורים טיפה לפתח להם גם את הדמיון, גם את היכולת חשיבה. כי ספורטאי שחושב, זה משהו שמצרף נדיר, אוקיי? כל מאמן רוצה שחקן שחושב, אחרי שחקן שהוא בוק ויודע לעשות רק תנועות ספציפיות. מה שאנחנו עושים עכשיו, העמידה כנפיים נשארת אותו דבר. מקודם אם עמדתי כדור בקשת מעליה, עכשיו אני מגלגל את הכדור בין הרגליים שלה. אוקיי? מגלגל, אז אני חייב לפעול אותו הכי מה שאת יכולה. בשנייה שזיהיתי אותו, אני על הכדור. קדימה, קצור. עוד פעם. אל תגלגל לי כל כך. דבר שהוא חשוב לעבוד איתו בגילאים הצעירים
ולחשוב שאני מאמן בכם גול, ומאמן לחשוב את טכניקה פריצה, ולחשוב שזה יעזור לי בתוך שחקן כדוריד, או שאני יכול להביא את זה לפרקק, ולבצע תרגילים שהם די זהים, עם אלמנטים של המשחק, אוקיי? מה שאני רוצה שאתה תעשה כרגע, אוקיי? על הצד, תעמוד על הצד, ברכיים גבוהות מעל הקודסים, אחד, שתיים, אוקיי? זה דיבור. זה דיבור על השלישים ומשמן את הקודסה. אוקיי? זה. זה, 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 זה. ידיים יותר עובדות, ידיים לבות קדימה אחורה. זה. הידיים שלך מה איתם? ידיים, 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 עובדות. שימו לב ששחקני כדוריד, מהתניה שלהם במשחק, עומדים תמיד עם ידיים פה או בצדדים. ללמד אותם טכניקה פריצה נכונה שידיים יוקפות, זה משהו שהוא מאוד קשה לשנות בגילאים מאוחרים. לכן עכשיו אני כן אפילו את תנועת ידיים. טוב. תנועה מאוד פרוצית בכדוריד היא תנועה של קדימה אחורה. אוקיי? כרגע מה שאנחנו עושים, אתה תעשה סקאלה קדימה אחורה, אוקיי? כל הדבר הבאים לשם, ידיים ימשיכו לעבוד. אוקיי? זה. נכון? זה יקריאה. טוב, טוב. מתי מישהו מכם העיר לשחקן שלו שהוא רץ על הקטע של האחיזה של הרצפה? כמה חזק הוא שם את הרגל על הרצפה כדי לשנות כיוון? א' ב' של המשחק הזה הוא שימוש חזק ברצפה. אוקיי? אם אני רוצה לשנות כיוון אני צריך לברוס חזק ולעוף אותו קדימה, הצד השני. ולכן שחקנים פה, כשהתאמנו כבר שנה שנתיים, יכולים לעשות תנועה קדימה ולעוף אחורה בלי שיווי משקל, כי הם לא יודעים שהם צריכים להוריד טיפה את המרכז גובה שלהם ולשים כוח על הרגל. עכשיו בואו נשב טיפה יותר נמוך, נעבור קרוב לקונוסים, ידיים יעבדו, ואז אני אצא קדימה. אוקיי? צעד חזק. נכון, בדיוק, צעד חזק ליציאה. צעד חזק ברצפה, כוח ברצפה. חזק, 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 רוצה לשמוע את הרצפה. נכון. טוב, ההנחיה שלי הייתה לסיים את מה שעשינו ולצאת לביצה. אם הייתם שמים לב, הם רובם עשו את זה, כאילו תנועה של עיגול. זה נובע מחוסר שליטה באמת בגוף, אוקיי? זה גם עניין של לקות של הטכניקה. אם אני לא יודע להוריד את המרכז כובד שלי ולחפוך את האוויר בצורה ישרה ולגוף קדימה רק בקו ישר, אני מבטל שניות יקרות על קרב, ואם אני רצה כדור רבוד, אז החבר שלי, היביר שלי לצורך העניין, כמו שצריך לראות לקרוא לזה, אוקיי? יכול להגיע לכדור לפניי, בסדר? לכן עכשיו מה שאני רוצה שאתם תשארו פה, כמה שיותר מהר, פה יציאה קדימה, בסדר? זה. כוח הדקה יציאה יותר ישר קדימה. טוב, משחק הכדוריד הוא משחק של המון שינוי כיוון, אוקיי? לכן אחרי שלימדתי את הבסיס של התנועה, אם אני ברמה טיפה יותר גבוהה, בגילאים טיפה יותר מוקדמים, יותר מוכרי תמיכה, אני יכול להוסיף עוד אלמנט של שינוי כיוון. מה שאני רוצה עכשיו שתעשו, אני רוצה לך לקדימה אחורה, אוקיי? שוב, אתה רוצה להגיע לפה, אני אגיע לך לגבי המספר, ושינינו כיוון לפה, פה אני מסיים את התנועה. אוקיי? בואי נראה את זה קורה. מהי, מהי פה הכל יצפה? נשכר קצת רגל, נכון, טוב מאוד. זה. נגיעה, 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 נגיעה. נגיעה, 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 נגיעה. נגיעה, נגיעה, נגיעה. עצור. ברור לכם שאני לא פוסק. לא לכם שלא שיניתי פה משהו יוצא מן הכלל בחנות של הילדים. פשוט נתתי להם את הכלים והסברתי להם מה אני רוצה שהם יעבדו ואיפה הדגשים בתנועה שאני רוצה שהם ישפרו. לבוא אחרי זה במבחן בוגרים או במבחן נוער ולהגיד גם אולי איפה לעשות את השינוי כיוון הזה מהר, זה קל. ללמד אותו את הדברים הקטנים האלה באימון, מעטים מאיתנו עושים. אוקיי? בגיל האחרון שאנחנו נעשה יהיה נתונים על רגל אחת. אוקיי? אתה מטר על רגל אחת, הגעת לשם, עצרת על רגל אחת, בלמת,
רגל אחת, אני מתן. לא, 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 אני מתן. תארים את הפרגל. נכון. לידור ביניים, יציאה, אחד, יציאה כרכב הלכבה ויציאה מירה. אחד, יציאה. לא, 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 נגיע עם הרגל, תגיע. שוני בין שחקן לשחקן והיכולת איתור שלו, אבל במשחק כמו כדוריד, שזה אחת המיומנויות הבסיסיות של שחקן איך לנטר ולקפוץ כמה שיותר גבוה, ומה ששחקן ידע שכשהוא נוגע ברצפה הוא טוען את הרגל ושם אותה חזק על הרצפה כדי לקפוץ כמה שיותר גבוה פעם באה. יוצא לי לאמן לא מעט ספורטאים, גם חלקם מענף הכדוריד, שלימדו אותם לקפוץ ולנחות באמצעות האצבעות. אז נעזוב כרגע את המכניקה של הברך וכאלה ומה זה עלול ליצור, אבל הם לא יודעים, כי הם לא יכולים להשתמש בגוף שלהם בצורה יעילה על מנת להתקדם הלאה. אני רוצה שעכשיו כשאתם מייצרים כל כך הרגל עם מטרת להקף ייגע ברצפה, אוקיי? זה מה שאני רוצה כרגע. יאללה, זה. נכון, בדיוק. יציאה מהירה, יופי. רגע, אני לא מעיר על המהירות של התנועה, רק על הטכניקה, אוקיי? יפה, יותר טוב מהפעם, טוב מאוד. לשחרר. יופי, טוב. בחלק האחרון עכשיו, בכלל זה משהו שקורה המון בענפי הספורט, הוא עמידה על רגל אחת. בשנים האחרונות, או לא ממש האחרונות, יש תופעה שהגיעה עם כל הבוסויים, עם הפיתות, או כל מיני אביזרים, כל מיני דברים שהאנשים רוב האמונים שלי לא נראים ככה. אולי טור אחד של מה שקורה, כי אני פשוט לא מאמין שצריך את זה כל כך. אני משתמש בתרגיל אחד, שניים, עליהם בונה את כל שאר האימון שלי, כדי לא לשגע גם את הילדים. אבל בנוגע לשיווי משקל, שהוא אלמנט מאוד חשוב מגיל 6 עד גיל בוגרים, כל אחד מסיבותיו הוא רואה מתחבר לחגיגות. סיפור רווח אבל אחד מהשני כרגע. אני רוצה שתעמדו על רגל ימין כולכם. עזוב לך, אני כרגע על רגל ימין. אני לא... מה שאמרתי מקודם, שימו לב איך הם יסתדרו. הם עמדו כאילו בשתי שורות לבד, בלי שביקשתי מהם, אני אמרתי להתפזר. אוקיי? התפזרו אותי פעם במגרש, שלא יודעת איך שיש לך אישי שלו, כל אחד עליו מגיע לעצמו, יופי, תעמוד על רגל אחת. הוא אמר, אני יכול לעשות את זה בקלות. עכשיו, תעצמו עיניים. תעצמו עיניים. רגל ב-90 מעלות, תעצמו עיניים. לשחרר. בואו נראה שזה לא מקרי. תעמדו ברגל, על רגל שמאל, רגל ב-90 מעלות, בעיניים פתוחות. 90 מעלות ממש. פה. תעצום עיניים. יפה. אתם שמים לב שיש הרבה יותר תנועה שאנחנו עוטפים עיניים. ועד אנחנו רואים את כל השרירים שחלשים, אם זה שרי הישבן, הגלוט, שגורמים לברך לקרוס פנימה, אוקיי, עוד תנועות קדימה, אחורה של הגב, בגלל חולשה של שרי הבטן, או בגלל נקעים בקרסול, שגורמים לי לאיבוד בכף הרגל. במשחק כמו כדוריד, כשהרי אני לא משחק ומסתכל איפה אני מניח את כף הרגל שלי, יש חשיבות עצומה ליכולת של הילדים, או של השחקנים, לשמור על שיווי משקל גם בעצימת עיניים. אני לא צריך לערער אותו בעיניים פקוחות על בוסו ופיתה ושהוא ישחק עם הקרסול כמה שאפשר, זה טוב לפיזיותרפיסטים בתהליך השיקומי. אני רוצה שהשחקן שלי יהיה בריא, שידע להשתמש בתנאי מפרק שלו, שזה הפרקט, כמה שיותר ביעילות. בואו נעשה עכשיו תרגיל קטן, תעמדו על רגל אחת, עיניים עקומות. אני רוצה שתקופו את הברך
הפנימי של שרי הכועד ויחד עם שרי הישבן. בלי ליפול, לעלות למעלה. שימו לב שרובם הולכים עם הגב למטה, כפוף. לא תהיה להם את היכולת להתבוטט עם הברכיים כמה שאפשר לרחות. תקשיבו, חמש פעמים. ברכיים מתוקפות, לשמור שיווי משקל. ישבן מביא תנועה אחורה, כבד פתוח. תרגיל כוח פשוט. אני יכול לשלב אותו בתהליך האימון שלי, בתהליך החימום שלי, ולהרוויח בלי לבזבז המון זמן יקר מהחימום עצמו. תרגיל אחרון בסגנון הזה, אני רוצה שתעמדו על רגל אחת. תכופפו את הבן טיפה ותיבטו קדימה אחורה עשר פעמים ועיניים עצמו. כמה שאני אשלב יותר פעילות מענפים אחרים,
כך איתה, אוקיי? אני רק אאחל להם יותר טוב לעתיד, כי אני אומר שהם יישארו יותר זמן איתי. מגיל 13, 12, 13, עד גיל 16, אני כבר מתחיל לבנות על היסודות האלה יותר עניין של ספציפיות בעבודה. זה השלב שבו אני מוקד, מלמד יותר טקטיקה ואת כל שאר הדברים, ובנוסף אליהם ממשיך לתרגל את מה שקיבלתי בשלב הקודם. כי כמו שאמרתי, זה נדבך על נדבך. אם אני מזניח עבודה מסוימת, היא תיעלם. והשלב האחרון, זה השלב שבו, בגילאי 16 עד 18, שבו אפשר להעמיד כבר בצורה משמעותית על השחקנים, זה השלב שבו יותר עבודה בחדר כושר, יותר עבודה על מהירות, על סבולת, על האלמנטים האירופיים. יוצא לא מעט, בכוונה אני חוזר אחורה, יוצא לי לא מעט לראות מאמנים שבגילאי 12, 11, 10 עושים אימוני סוסייד לשחקנים וריצים אותם מקונוס הלוך חזור, הלוך חזור, הלוך חזור. מה הרווחנו בזה חוץ מלהתעלל בילדים? שום דבר. אין לילדים את היכולת לפתח סף חומצת חלב בצורה טובה, את היכולת להתמודדות איתו. מכאן שחוץ מהשחיקה של הריצה והתעללות בילדים ובנפש שלהם, לא הרווחתי שום דבר. חשוב לדעת מה אנחנו מאמנים בכל גיל. דבר אחרון שאני אתייחס אליו, סליחה, שניים. כשאני רוצה, דיברתי בהתחלה על איתור של שחקנים. על מנת ששחקנים, שנוכל לפתח פה דור חדש של שחקנים יותר יעיל, אנחנו המאמנים, כמו שאומר קולגה שלי, צריכים להתלכלך, אוקיי? אם אני היה מאמן בבית ספר לכדוריד, כדאי שאני אסתובב איתם גם בשכונה וכאלה, יראה ילדים שפחות בא לי להיות בשמש ולראות אותם משחקים, אם הם כבר משחקים, ולזהות אותם ולהביא אותם אליי לחוג, אוקיי? לראות אולי יש שם מישהו כישרוני שאני יכול להביא מהרחוב. אם הוא כבר ברחוב, דיברתי בתחילת ההמצאה שלי, שכנראה סך התנועתי שלו יותר טוב מילד שהוא ילד שמנת, שההורים שלו שלחו אותו למאמנים אישיים מגיל 8. זאת אומרת שכבר יש לי איזשהו יהלום שדורש ממני רק השקעה של לצאת החוצה ולאתר אותו. כדי להשלים את הנושא הזה, שלושה מבדקים שהייתי כן מציע לערוך על מנת לראות ולזהות כישרונות. אחד, אלמנט של כוח מתפרץ. התרגיל של קפיצה לרוחק מהמקום, אני עומד מן הסתם על קו, מנטר רחוק ורואה מי מגיע הכי רחוק. אם יש לי ילד שטבעית הכוח המתפרץ שלו יותר טוב, זה נכס. דבר שני, ריצה של 20 מטר, ספרינט 20 מטר. גם מהירות, אם יש לי מהירות טבעית, זה נכס שקשה מאוד לזייף אותו, אוקיי? על זה כל הכדורסל והכדורגל הגרמני מבוסס על זה. בוחרים את הילדים, קודם כל, היותר מהירים, כי אומרים, אוקיי, כדורגל יהיה לי עכשיו 20 שנה ללמד אותו. ללמד אותו מהירות, לא בטוח שבדוקטרינה שלי יהיה לי מספיק זמן. הם מודעים לעצמם. אוקיי? ודבר אחרון לגבי המבדקים, במבחן זריזות שהוא מבחן עתיד, אני בכוונה אמזר אותו כדי לעשות זמן, המבחן מתבצע כך. כמובן שהקונפי פה אמור להיות במבחן של 5 מטר אחד מהשני, זה לא כמו שעכשיו, אוקיי? אפשר לבצע אותו. יציאה מהמקום בספרינט, אוקיי? צעדי הגנה, הצידה, וכדורי הגנה עם למעלה לצורך העניין. אוקיי? ויציאה בספרינט עד הקונוס השלישי. אוקיי? פרמטר נוסף שאפשר לעשות הוא פשוט לבצע על יציאה בספרינט, צעדי הגנה וצעדי הגנה עד הסוף. אוקיי? שלושה מבדקים שהם לא קשים, אוקיי? לא קשה לבצע אותם בשום תנאי, כדי לעזור לנו לבצע את הדברים בצורה יעילה, לאתר ילדים יותר כישרוניים, ולהרוויח מזה לשנים הבאות בספורט הישראלי. זהו, תודה. אם יש שאלות אני אשמח לענות. טוב, תודה רבה לחנן. אנחנו עושים הפסקה של רבע שעה.
איתן, נספיק לך על הסנדוויץ'? אז זה הפסקה של רבע שעה. נסיים הכל לפני שאיתן נגיע. שואל אם הוא יכול לקחת שתיים. קודם כל שיספיק להגיע.